האין שבשני החלקים הוא הכוח שמאחדם. אומר הבעל שם טוב, הוא כהמשל המובא בספרים, שבכדי לחבר שני דברים, צריך לנקות את שני החלקים מהפסולת. שאנחנו רוצים לחבר שני דברים, צריך להסיר מהם את החלקים שמפריעים להתחברות, כדי שהחיבור יעלה יפה. אבל בעומק יותר, כשרוצים להדביק שני יש, חייבים להפוך חלק מהיש לאין, ומכוח הערת האין מאחדים אותם. כשלוקחים דבר וצורפים אותו, הרי חלק מישותו נהפך לאין, כי הפסולת ירדה. בפשטות חושבים שהפסולת ירדה כדי שיוכלו לחבר את שניהם, אבל בעומק צריך שכל אחד ואחד יהפך חלקו לאין. איש ואישה זכו שכינה ביניהם, שהוא כוח האין. נמצא שאותו חלק שהורידו מהדבר והפכו מיש לאין, הוא הכוח שנותן לזווג את הדבר. זאת אומרת, שאנחנו רואים מהצד, שלוקחים דבר מסוים, ומסירים ממנו משהו, והוא הופך לאין, עצם זה שהסירו ממנו דבר מה מסוים, זה מה שגרם את החיבור מוצלח. אם לא היו מהפכים חלק מהדבר לאין, לא היה האין מאיר בדבר. אם לא היינו עושים את הפעולה הזאת, אז החיבור לא היה עולה יפה, ולא היה כוח לצרף את שניהם. הרי שהכוח לצרף את שניהם, הוא מכוח האין שבכל אחד. זאת אומרת, ברמז הוא שאדם מוריד מעצמו, והופך את האגו שלו, כן, מוריד מהאגו שלו, זה מה שיוצר את החיבור, שברגע שלוקחים דבר שהיה כולו יש בערכין, והופכים חלקו לאין, כוח האין שבו הוא מקום וכוח חיבורם. ככל שננמיך מעצמנו, החיבורים יעלו יפה בכל נושא בחיים, אבל כאן הוא מביא את המשל על איש ואישה לגבי זוגיות. זכות הבעל שם טוב תגן עלינו, בשורות טובות לכל עם ישראל.